מאמי, אתה בא לעזור לי לשים עדשות? מוכנים לטקס היומי? שימי. אני מפחדת. איך אנשים פשוט עושים את זה? פתחי את העין. אתה מלחיץ אותי. זה כבר נראה... אוף, כולן עדשות, גם ככה יש לי עיניים ירוקות קצת. כאילו, בקצה יש לי ירוק. אני יותר יפה בלי עדשות, גם ככה. אני לא רוצה לשים את העדשות האלה. צריך להתחיל מהעניינים. מה, יש לי עיניים ממש יפה. עדשות זה עם עיניים? לא, לא. למה את אומרת לי זה לא... טוב, בסדר. תן לי לשים את הרגע. הצלחנו לשים את העדשות. יש תקלה קטנה, אני שכחתי את האיפור שלי בכפר יונה. אז לקחתי לאמא שלי כל מיני דברים שפשוט ראיתי אצלה. אופס, מה, איזה מזכרה גרועה יש לה? נלך לחדר שאחותי יגנוב את המזכרה.